הייתה פה איזו חוברת. כן. עמותת ערכים בספורט מחנכת ספורטאים צעירים נגד אלימות וגזענות, ומקנה להם ערכים של מנהיגות ויושר. הנה, ערן איתן מנהל ומייסד ומנהל מקצועי של העמותה. וואו, איזה חוברת עבה. כן, מה כתבתם כל כך הרבה עמודים? אהלן, מה אתם עושים? עמותת ערכים בספורט היא עמותה שפועלת לקידום חינוך באמצעות מסגרות ספורט קיימות בישראל. לפני משהו כמו 10 שנים הגיע לפה בחור אמריקאי בשם לורנס רובין, שהילדים שלו היו במסגרות הספורט התחרותי בישראל 4-5 פעמים בשבוע, והיה לו קשה לראות שהילדים האלה לא מקבלים תכנים נוספים מעבר ללמד אותם איך למסור את הכדור, או מעבר איך ללמד אותם איך לבעוט לשער. איזה עוד ערכים אפשר ללמד תוך כדי בעיטה לשער? הגינות, שיתוף פעולה. זאת הסיבה שאני שאלתי אותו, זה הרמה להנחתה קוראים לזה, נכון? הרמה להנחתה זה גם בספורט וזה? כן. אז אנחנו למעשה מדברים על ערכים כמו נחישות והתמדה, מנהיגות, אמון באדם, תחושת מסוגלות. דיברת על לבעוט לשער. ילד שבועט לשער, אם הוא מצליח לבעוט לשער, יכול להיות שגם הוא יצליח באיזשהו מבחן שהוא עושה. מה אם לדעת להפסיד? חשוב מאוד. עכשיו, זו הבעיה המרכזית, כי היום במסגרת הספורט התחרותי יש המון לחץ על הילדים. הן מההורים, הן מהמאמנים שרוצים ניצחונות, ולמעשה אנחנו באים ואומרים, בואו נקנה ערכים באמצעות הספורט. האם הכוונה שלכם היא להוציא את שחר הפאר הבאה, או אני יודעת, בספורטאים מצטיינים, אתה יודע, יצאו לאולימפיאדות הבאות? רוב הילדים שנמצאים במסגרות הספורט האלה, מחלקות הנוער באגודות הספורט, לא יהיו ספורטאים מקצוענים. עכשיו, אנחנו באים ואומרים, אם הילדים האלה נמצאים במסגרת הספורט הבלתי פורמלי הגדולה ביותר בישראל, אז בואו ניקח את אותם ילדים ונהפוך אותם גם לבני אדם טובים יותר. נקנה להם ערכים ונבנה אותם כדי שאחר כך יהיו אזרחים במדינת ישראל ויצליחו לעזור לעצמם. זו למעשה תנועת נוער שמבוססת על ספורט. זה תנועת הנוער הגדולה בישראל, שזה הספורט למעשה. יש כמעט 200,000 ילדים שנמצאים במסגרות האלה, והם לא מקבלים היום מספיק תכנים ערכיים. מה אתם רוצים איתנו, בקיצור? איך אנחנו יכולים לעזור? אנחנו נשמח למתנדבים. מתנדבים יכולים להיות מכמה כיוונים. קודם כל, יזמים חברתיים, שהחינוך והספורט חשוב להם, שהם רוצים לעזור לספורט בישראל, לפתח פה תרבות ספורט, באמת שילדים מקבלים ומעצימים אותם. המאמנים עבור הילדים האלה הם כמו אלוהים. עכשיו, אם אנחנו נעזור להם באמצעות אנשים, יזמים חברתיים, שבאים ומכווינים ומכשירים אותם, אז אנחנו נוכל לעשות פה מעשה טוב. אז זה יזמים חברתיים, ספורטאי עבר או ספורטאי הווה שעסקו בספורט, שהחינוך והספורט מחלקות נוער חשובים להם, ובכלל כל ההורים שרוצים ולעזור לילדים שלהם שיהיה להם מסגרת ספורט שהיא חינוכית וטובה בישראל. אז אתם רוצים שהם יפנו אליכם ואתם תעשו איתם מה? אנחנו ננתב את זה לכל המחלקות ספורט מרכזים שאנחנו פועלים. אנחנו פועלים היום ב10 מרכזים, בית"ר ירושלים, רמלה, באר שבע, רעננה, חדרה. ועוד מקומות בארץ שאנחנו יודעים את שמם. אוקיי, סבבה. אז כל הפרטים נמצאים בדף הפייסבוק שלנו ואתם מוזמנים להיכנס וגם אפילו להתנדב.